המשטרה מתעתדת לפרוס מספר גדול מאוד של מצלמות מהירות בכבישים הראשיים, בכבישים המהירים. רוני אהרונוביץ', שהוא עיתונאי רכב ותיק מאוד, נדמה לי, ותיק עיתונאי הרכב בארץ, ועורך העיתון האינטרנטי נטקאר, הגיש לא פחות מעתירה לבג"ץ נגד הכוונה הזאת. מיד אני אסביר מה הם עיקרי טענותיו. איתו כאן, באולפן, דוקטור משה בקר, מומחה תחבורה, בטיחות בדרכים, לשעבר איש הטכניון, ואנחנו ניוועץ גם בו כאשר נעסוק בסוגיה הזאת. לפני שנפתח את הטענות שלך, רוני, אני אגיד אותם בקצרה. הטענה המרכזית היא שהיחס בין העלות לתועלת בפריסת המצלמות האלה כל כך מגוחך, עד שהמעשה הזה הוא בלתי סביר בעליל. הוא מעשה שלטוני כל כך מטומטם, שמותר לערער עליו בפני בית המשפט הגבוה לצדק. עכשיו, תסביר את הטענה. תראה, זה מתחיל, יש פה סיפור של בגדי המלך החדשים. כל הסיפור של בטיחות בדרכים אצלנו, במקום להילחם בתאונות, נלחמים בנהגים. עכשיו, איך נלחמים בנהגים? יוצרים חוקי מהירות ארכאיים, שאף אחד לא מציית להם, כי אתה לא יכול לעמוד, זו גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה. כולנו עבריינים, ולא בא לתפוס את כולנו. ועכשיו מציבים לנו איזה מין... תיסע בכביש תל אביב ירושלים, במהירות החוקית, וכולם יעקפו אותך. אין מה לעשות. המהירות הממוצעת, לפי המשטרה, לפי מדידות שלהם, היא 120 קמ"ש בכבישים של 90. בפועל, אנחנו מצפצפים על חוקי המהירות, כי הם לא מתאימים. אתה נוסע לחוץ לארץ, אתה רואה מה חוקי המהירות, המכוניות אותם מכוניות, הכבישים אותם כבישים, ואצלנו 90, כביש חיפה תל אביב, 30 שנה, 90 קמ"ש. זו בדיחה. הציבור לא אידיוט, והציבור מצפצף. עכשיו, כדי להשתמש בזה כמנגנון מיסוי מהירות, פשוט, משקרים. מפרסמים נתונים שכאילו המהירות גורמת לתאונות, ופשוט משקרים. אדון, מפקד משטרת התנועה, בא לוועדת הכנסת כדי לקבל אישור למצלמות שלו, ויש את זה בפרוטוקול. אמר ליושב ראש הוועדה, 60% מהתאונות זה בגלל מהירות. הנתון האמיתי זה 0.5%. זאת אומרת, למהירות שהמצלמות מטפלות, לא שמישהו משתולל עדיין במסגרת המהירות המותרת. מהירות מעל המותר בחוק היא 0.5% מהתאונות. וזה... בכבישים ראשיים. בכלל, all over. גם ליד בתי ספר, כן, בכלל. במרכז תל אביב. all over. עכשיו, 2/3 מהתאונות זה בעיר. אין מצלמות בעיר, רק בכבישים המהירים. רמזור, 15%, לפי המשטרה מהירות זה 5, נניח פי 3. היחס בהצבת מצלמות מהירות ומצלמות רמזור הוא הפוך. על כל 3 מצלמות מהירות, מצלמת רמזור 1. מי שיחפש פה סבירות במיקרוסקופ לא ימצא. עכשיו, הגיע הזמן לבוא ולהגיד למשטרה הזאת ולמשרד התחבורה הזה, חבר'ה, מספיק למראה לנו את החיים. די. עכשיו, חברי כנסת לא יעשו את זה, אולי בג"ץ. תראה, כיוון שאתה עיתונאי, אתה חשוד. אנחנו הרי חשודים. דוקטור בקר איננו חשוד. תגיד, מה הבסיס לטיעונים שלו? ראשית, האם באמת נכון הדבר ששיעור התאונות הנגרם בשל מהירות יתרה הוא כה קטן? בוא נאמר כך, הוא הרבה יותר קטן ממה שהמשטרה מציגה. זה נכון. לדעתי העתירה של רוני היא בהחלט במקום, מפני שיש פה הגזמה מאוד מאוד רצינית בלהתלבש על נושא שקל להתלבש עליו, נושא המהירות. אולי אני אקבע כמדען, ואני אומר כך, כשהמהירות גדלה, הסיכוי לתאונות גדל. כשהמהירות גדלה, הסיכוי לחומרת תאונות גדל גם הוא ופי כמה. אבל אתה אף פעם לא תבוא לטייס בוינג שאתה טס לאירופה ותגיד לו, אדוני, אתה טס 900 או 1,000 קילומטר לשעה. והוא ימשיך לטוס ב-900 ו-1,000 קילומטר, ושום שוטר לא יעצור אותו. כלומר, כמו שנאמר, פורנוגרפיה זה עניין של גיאוגרפיה, אז מהירות זה עניין של תנאי הנהיגה שבהם אתה נוהג. ואם אני אעשה גרף, ואני אבדוק את רמת הסיכון לתאונות יחסית למהירות, אתה תגלה שבעיר שהמהירות היא 50 קמ"ש, רמת הסיכון הוא פי 3 גבוה לקילומטר נסיעה מאשר מחוץ לעיר. מחוץ לעיר, אם אני אלך לכביש חד מסלולי, עם 2 נתיבים, אחד מול השני, כאשר המהירות בסביבות 80-90 קמ"ש, רמת הסיכון שם היא יותר גדולה מאשר בדרך המהירה, פי 7 יותר. אבל תראה, אנחנו יכולים לשקוע פה ולצלול בתוך הסטטיסטיקות, והכל יכול להיות נכון. השאלה היא לא רק איזה אחוז מהתאונות נגרמים על ידי המהירות, השאלה היא איזה סוג תאונות אפשר להילחם בהם ולמנוע ביתר קלות, זאת אומרת להשיג אפקטיביות במלחמה.
ויכול להיות שדווקא בנושא של מהירות, למרות שהאחוז הוא קטן של תאונות, אבל יש אפקטיביות במלחמה בהם. סליחה, יש פה טעות גדולה מאוד, מפני שכשאתה מציב מצלמות במקום שקל לצלם ונוח לתפוס, לא שם ישנם התאונות. כי נניח שנהג שיוצא מכפר סבא ונוסע לנתניה, רואה בקטע בין כפר סבא לבית ליד 5 מצלמות, הוא מאית, אבל בגלל שהוא יצא מאוחר והוא ממהר לפגישה בנתניה, על הקטע שבו אין מצלמות, הוא ייסע הרבה יותר מהר. לא הרווחת בזה שום דבר. מבחינת cost benefit, מבחינת התועלת שאתה מקבל מהשקעה, כי יש פה תוכנית של 1.2 מיליארד שקל להשקיע עם מערכת בקרה שלמה, והיא תכניס הרבה מאוד כסף, ובזה הם מצדיקים את ההשקעה הגדולה הזאת, אבל אנחנו בונים פה פיל לבן, מפני שמה שיקרה זה הרבה מאוד דוחות, לא תהיה מניעת תאונות. אם אני הייתי צריך לקחת חלק קטן של הכסף, הייתי אומר ככה, תעשה יותר מצלמות אור אדום ברמזור, כדי לתפוס נהגים שנכנסים באור אדום, תתקין רמזורים להולכי רגל, שהיום מעברי חצייה הם מלכודת להולכי רגל. רכב אחד עוצר, מישהו אחר עוקף אותו, פוגע בהולך הרגל על מעבר חצייה. תעשה מעבר חצייה עם רמזור כפתור, ואם אתה רוצה, תציב מצלמה לגבי נהגים שלא נותנים זכות קדימה במעבר חצייה. מה אומר על עיתונאי כמוך, כשאתה מטפל בשאלות של בטיחות נהיגה במשך עשרות שנים? המשטרה מכירה אותך, מכירה את הפרסיסטנט שלך, את העקשנות שלך. אז אתה כתבת כבר, לפני שהגשת ופרסמת. מה היו תגובות המשטרה? המשטרה מתייחסת, יש לה עורבה, היא ממשיכה לשקר. עכשיו אני רוצה להוסיף על הדברים שמשה אמר. בגלל ההתרכזות במהירות, לא עושים את הדברים החשובים. המשטרה יש לה תפקיד על הכביש. להזיז לנתיב הימני את כל אלה שנוסעים לאט בנתיב השמאלי, ומשגעים את כולם וגורמים מסטיות מנתיב, שזו העבירה הכי חמורה, שגורמת להכי הרבה תאונות. בזה הם לא מטפלים. זה לא מעניין אותם, כי צריך לבוא להעיד בבית משפט. לא מספיק לצלם. עכשיו, שמע, יש פה קצת, אני מוכרח לומר שבדיון הזה יש לי קצת בעיה. יש אי נוחות. יש איזה אי נוחות כיוון שלא, א', אין לנו פה את המשטרה באמת להשיב לכם, והאמת היא שאין חילוקי דעות ביניכם, זאת אומרת, אתם מסכימים. אז בוא נמצא איזה טריז. לכן אני ניסיתי להיות איזה devil's advocate, לעשות בכל זאת איזה, לעלות איזה משהו. התאונה שהייתה היום עם האוטובוס, בינה ובין מהירות מופרזת אין שום דבר. התאונה שהייתה אתמול בלילה עם 3 ילדים הרוגים, בינה ובין מהירות אין שום דבר. מפני שזה שנסע שם טרקטור בחושך, ולא הייתה משטרה כדי לעצור אותו. מפני שהיא מחכה עם המכמונת במקום אחר, אז נושא הרכב אתה עורך דין, רוני, במקרה אני זוכר. אני משפטן. מה? משפטן. משפטן, טוב. עורך דין בדימוס. הרי יזרקו אותך מהמדרגות של בית המשפט העליון. נראה, בעתירה הקודמת שלי... אגב, העתירה היא נפלאה. העתירה הקודמת שלי לבג"ץ... אני הייתי קורא אותה אם הייתי שופט. יש לי בשבילך סיפור מעניין. העתירה הקודמת שלי לבג"ץ הפחיתה את כמות דוחות המהירות השנתית מ-300,000 ל-150,000, כי היום עד 25 כמ"ש יותר, אתה לא מקבל נקודות והמשטרה לא מתעסקת בזה. וזה רק בזכות עתירה שלי. עכשיו, תן לי רק משפט אחד. אני זה יהיה משפט אחרון. באתר שלי נטקר הכנסתי עצומה. אני קורא לה 3.5 מיליון נהגים להיכנס, לקרוא את העתירה ולחתום על העצומה נגד המצלמות ובעד העלאת המהירות. אם הם יראו שאנחנו כוח גדול, שאנחנו מאוגדים... כן, פה יש לנו עוד פעם בעיה, כי אנחנו לא אמורים לארגן עצומות. חברים... אני מארגן. אני יודע, אבל אתה משתמש בו במים. אז תבואו ותחתמו ותביאו את כל הילדים שלכם. אנחנו מאוד מודים לכם. תודה רבה.